היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אנחנו הולכים להתחיל אתגר ביחד, אתגר ספורט ביחד, ואני כל כך מתרגשת לגבי זה, כי המון המון זמן כבר אני רוצה להתחיל להיכנס לכושר. ניסיתי פעם אחת לצלם את הסרטון הזה, ואז התחלתי לעשות אימונים, ואז כל הגוף שלי נתפס, ואז פשוט פרשתי באמצע, וזה היה נורא. אבל היום אני מבטיחה לעצמי, אני הולכת להתמיד, ואתם הולכים להתמיד ביחד איתי. אתם הולכים לעשות את זה ביחד איתי, ואנחנו הולכים לראות תוצאות. אם אתם לא יודעים, אני אישית מאוד אוהבת לעשות אימונים דרך היוטיוב, לצפות בסרטונים ולעשות אותם פשוט ביחד עם מי ש... מצלם את זה. אז זה מה שאנחנו נעשה, ואני מצאתי לעצמי את המאמנת הכי הכי טובה ביוטיוב. קוראים לה קלוי טינג, יש שם מלא סרטונים, ניסיתי אותם בעבר, יש תוצאות. אז אנחנו נעבוד על הבטן ועל הרגליים, כי אני רוצה לשמור על הרגליים שלי. הלינקים לסרטונים שלה יהיו למטה בתיבת המידע, אז אם אתם רוצים לעשות ביחד איתי, אתם מוזמנים בכיף, בחום ובאהבה. אז אל תשכחו, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לו לייק, תרשמו לערוץ שלי, ובואו נתחיל בכל הכיף הזה. שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להראות לכם בגדי ספורט חדשים, כי בגדי ספורט תמיד עושים מצב רוח לספורט, למוטיבציה, אתם יודעים. זה אתר אונליין לבגדי ספורט, קוראים לו בבלו, והאמת שמה שאני לובשת כרגע, הטופ, הוא משם, והוא כל כך יפה. אני אוהבת את זה כל כך. הזמנתי פה עוד כמה פריטים, והסרטון הזה ממומן על ידי בבלו, אז תודה רבה, אני אשאיר לכם לינק למטה לאתר. ממש ממליצה לכם ללכת ולבחון אותו, אז בואו נתחיל ולמדוד. זה הטופ הראשון, ואני ממש אוהבת אותו, זה שחור, עם כמו דיטלס כאלה של כסף. ממש ממש יפה, זה מזכיר לי קצת ספיידרמן, אני מאוד אוהבת את זה, זה מאוד נוח. הטופ הבא זה נראה לי אהוב עליי, כי הוא יושב כל כך יפה והוא כל כך מיוחד, הוא מאוד מחמיא כאילו לצורת חזה שלי, ואני ממש אהבתי אותו, גם את הצבעים. לא רק שהוא בלי פדי מתחת, אבל ממש אהבתי את זה. הוא כזה נשי כזה, קלאס. הטופ הזה הוא פשוט משגע, בואו נדבר שנייה על הצבע, אדום, כאילו, אך. אש, אני מתה על זה, אני ממש אוהבת שיש לו פה חורים ומוסיפים לו עוד כמה דיטיילס, בבלו, שיחקתם אותה לגמרי. וזה שוב, כמו חולצה כזה, אני אישית הרבה יותר מרגישה בזה בנוח כשאני מתאמנת, במיוחד אם אני הולכת למחול ומתאמנת. אני לא עושה דברים כאלה, אבל בסדר. בואו נעבור שנייה למכנסיים. אז יש לי פה את השורט הזה, שהוא ממש ממש חמוד, אני ממש אהבתי אותו. אם אתם רואים, הוא כזה... כמו מטלי כזה, ככה הוא נראה, הוא ממש חמוד, האמת שבטעות הזמנתי אותו במידה מדיום, אז הוא טיפונת גדול עליי, ואם הוא היה שמאל אז הוא היה כזה יושב יותר טוב, אבל הוא ממש חמוד, אהבתי את הצבעים שלו והכל, יש מצב שאני אעשה לו איזה פנס קטן ואז הוא יישב מושלם, כאילו. והדבר הבא זה הטייץ הזה, שהוא ממש ממש מגניב בעיניי, זה טייץ גם מבריק כזה, כמו אור, דמוי אור, ויש לו את כל הדיטלס האלה. אוקיי, תקשיבו. האמת שהייתי טיפונת סקפטית לגביו, אבל הוא ממש ממש מפתיע, ממש יושב יפה. אני כל כך אוהבת את זה שהוא מבריק, זה מיוחד בעיניי לגמרי. אני חושבת שאין צורך ביותר מדי מילים, הוא פשוט יושב מושלם על הגוף. נשאר לי רק עוד שני טופים, אז הטופ הבא זה הטופ הזה. ככה הוא נראה, פשוט מהמם, גם המאחורה שלו יפה ברמות. אני אישית ממש אהבתי אותו, הוא גם נוח בטירוף. אני מאמינה שגם בנות עם חזה יותר גדול, זה יישב עליהם פשוט פצצה, אפילו יותר פצצה ממני, כי אין לי שום חזה. אבל זה כל כך יפה, אני ממש אהבתי את הסגנון הזה. זה כאילו פשוט, אבל לא... I love it. לוק מנצח בחדר הכושר, בואו תתחילו איתי. אוקיי. והטופ האחרון זה הטופ הזה. אני חושבת שהוא ממש מונח יפה, הצבע שלו כאילו קצת מוזר בהתחלה, אבל שאני כאילו קולטת אותו על הצבע גוף שלי, הוא די מחמיא, הוא די סבבה, הוא די מגניב כזה. האמת שהייתי שמה אותו רק עם טייץ שחור או טייץ לבן. טייץ לבן מושלם. טוב, אז זה כל הפריטים מבבלו, אני כזה אלבש אותם במהלך השבוע שאנחנו נתאמן לנו ביחד, ובואו נחזור לבגדים המקוריים שנייה. אוקיי, אז רק רציתי באמת להראות לכם שנייה את הגוף שלי לפני שאנחנו מתחילים, שיהיה לנו לפני ואחרי. אז זה הגוף שלי. בם. בואו נתחיל באימונים שלנו, אני סופר מתרגשת. בואו נתחיל. טוב, אז הגיע הזמן באמת להתחיל, אז נעליים, מזרן. אני גם אעשה את הסרטון של קלוי שהיא עושה כזה חימום לפני האימון כדי שהשרירים שלי לא יתפסו, אני מקווה, תחזיקו לי אצבעות. אז בואו ונתחיל. זה הרגיש כמו אימון קצר, אבל בואו נתחיל עם האימון האמיתי.
חייבת מים, אני חייבת אוויר, חייבת מקלחת. אנחנו נתראה מחר, שזה ממש עוד שנייה. הלו הלו, אנחנו כבר ביום השני שלנו, ואני חייבת להגיד לכם ולציין שהבטן שלי, כל האזור הזה, כל פעם, לא משנה מה אני עושה, אני צוחקת, אני עושה אפצ'י, זה כואב בטירוף. אז כמעט פרשתי מהאימון של היום, ואז אמרתי לעצמי, לא טל, את באתגר, את חייבת לעמוד בזה, אז המזרן שלי פה מחכה לי, ובואו נתחיל. והיום אנחנו נעשה גם בטן וגם רגליים, אז יהיה לנו אימון קצת יותר ארוך. אז בואו נלך ונתחיל את האימון שלנו היום, והיום אני הולכת להתאמן פה במרפסת. טוב, הייתי חייבת שנייה לעצור את האימון כדי שתראו איזה יופי, איזה יופי, איזה מדהים. נשארנו רק עוד יומיים, אני מזיעה כמו לא יודעת מה, כאילו אתם רואים את השימר זהה הזה? מדהים בעיניי. אני חייבת להגיד לכם שכבר על הבטן מתחילים לראות הצעות, ואני כל כך כל כך שמחה לגבי זה, והטייט מבבלו פשוט מושלם, אתם לא מבינים איזה נוח היה לי איתו, והוא פשוט מהמם. אז שוב, יהיה לכם קישור למטה בתיבת המידע, וכן, נתראה מחר. בכנות. אני לא חושבת שאני רואה כזה תוצאות רבות מכל האימונים שלי וכל מה שעשיתי, אבל צריך להתחשב בזה שזה שבוע אחד בלבד של אימונים. אני די מאמינה שאם אני אתמיד ואני אעשה את זה יותר ויותר ובאמת אתמיד בזה, אז אני אראה הרבה יותר שיפור. כל התוכנית הזאת שעשיתי היא בנויה ל-30 יום של אימונים. אז אני מניחה שאחרי 30 יום אני בטוח אראה תוצאות. עכשיו אני טיפונת מרגישה שהבטן שלי יותר חזקה, שהגוף שלי הרבה יותר מתפקד טוב, הוא הרבה יותר קל לו לעשות את התרגילים האלה, ואני מתעייפת קצת פחות, עדיין מתעייפת, אבל קצת פחות. והבטן שלי באמת אני רואה שהיא טיפונת יותר מעוצבת, אבל לא יותר מדי. אז אם התוכנית הזאת עובדת, יש מצב שכן. אם היא כיפית, כן, היא כיפית ברמות. אני ממש נהניתי לעשות אותה, זה לא לקח לי יותר מדי זמן, בדיוק 5 דקות חימום, 10 דקות בטן, 10 דקות רגליים, ופיניטו, סיימת כאילו. אז זה כן היה בדיוק מה שחיפשתי, בדיוק מה שרציתי, והיה לי ממש כיף לעשות את התוכנית הזאת. אני ממליצה? כן, אני ממליצה. אז תגידו לי אתם אם זה עבד עליכם, אם ראיתם שיפור, שלחו לי את התוצאות שלכם, ותשלחו לי מה אתם רוצים שאני אנסה בפעם הבאה. אז עד אז, אני אמשיך להתאמן לי, נראה את התוצאות בהמשך, אני חושבת, כן, וננסה אולי תוכניות שונות. אז אל תשכחו לעשות לייק אם אהבתם את הסרטון הזה, תירשמו לערוץ שלי, וכן, אל תשכחו פשוט להגיד לי מה עוד אתם רוצים שאני אנסה. אנחנו נתראה בסרטון הבא, אוהבת אתכם מלא מלא, ביי בוש!